כן, זה לא גרשון רק. ובכן, יהודים יקרים, תדעו לכם דבר אחד. אז גיהנום שתבין, זה לטובת האדם, בשביל להרחיקו. ואני אסביר לך איך הכוונה של הקדוש ברוך הוא. לעולם הזה יש שני פתחים. יש פתח אחד שמוביל גן עדן, יש פתח שני מוביל גיהנום. הקדוש ברוך הוא עשה את הגיהנום כל כך קשה, שלא יהיה בר דעת שירצה להיכנס לשם. אם תהיה לך אפשרות לצאת בשני הפתחים, באיזה תמחר? בשביל גן עדן. ואתה רואה, יש אנשים שבוחרים גם בשביל הגיהנום. וכתוב, רשעים אפילו על פתחה של גיהנום לא חוזרים בתשובה. יש רשעים שאפילו על הפתח של הגיהנום לא חוזרים בתשובה. למה? מרוב עבירות, המציאות שלהם, הם הפכו את עצמם להיות רעים. הם סיגלו לעצמם להיות רעים. הם עבדו על עצמם להיות רעים. ואיך זה יכול להיות כזה דבר? פשוט מאוד. הגאווה של האדם. כמה שהאדם מתגאה יותר, הוא יכול למרוד במלכו של עולם ולצאת חוצץ נגדו. אתם שמעתם? היה אחד שחריב את בית המקדש. קראו לו טיטוס הרשע. טיטוס הרשע. טיטוס הרשע החריב את בית המקדש. אתם יודעים מה זה? בית המקדש כתוב, הזר הקרב יומת. מי שנכנס לבית המקדש? מי שנכנס לשם מת על המקום. הרשע הזה נכנס לבית המקדש, החריב אותו, לא מת. ולא רק זה, אלא הרג מאות אלפים של יהודים. טבח אותם. עשה מעשים שלא יעשו. פעם אחת הוא נסע באונייה, והיה נחשול של מים, סערה גדולה, והספינה חישבה להתטרף בים. אז הוא אמר, בטח זה האלוקים של היהודים. הוא חזק במים. כן, שמענו עליו. הוא הביא את דמי המבול. הוא חזק במים, בים. אבל נראה אותו על היבשה. נראה אותו על היבשה. אמר הקדוש ברוך הוא, רשע בן רשע, אתה רוצה ללחם איתי ביבשה? אין בעיה, אני אביא אותך ליבשה. הגיע טיטוס הרשע ליבשה. איך שהוא שם את הרגליים שלו על היבשה, הקדוש ברוך הוא שלח לו בריאה קטנה בעולמו יתוש. יתוש. הכניס לו אותו דרך האף, עלה לו יתוש למוח, והיה עושה לו אתם לא יכולים לסבול שתי דקות. הוא סבל שבע שנים. עד שבזבז לא את המוח. שבע שנים. מת. פתחו את הראש שלו, מצאו שם כמין ציפור. היתוש גדל נהיה כמין ציפור במוח שלו. הוא רצה ללחם נגד הקדוש ברוך הוא. רשע בן רשע. הקדוש ברוך הוא צריך ללחם איתו. נתן לו את הבריאה הקטנה בעולם שלו, דרך האף למוח. יתוש לא מוציא צרכים. אז הוא גדל וגדל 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 עד שנייה כמין ציפור. אתם יודעים איזה עונש זה? זה בן אדם שרצה ללחם נגד הקדוש ברוך הוא. יש הרבה אנשים שהם נלחמים נגד הקדוש ברוך הוא. הם לא מכריזים מלחמה כמו טיטוס. הם לא אומרים לקדוש ברוך הוא, בוא נראה אותך, אתה גבר, יאללה, תעלה ליבשה. לא. הם אומרים לו, מי אתה בכלל?
لا تعمل مال عزود لي أنا عبد مشبه اشتياد تيم عزود خير كل خرطة أنا عبد مشبه زي ما شكوبيا هم كما تيتو سر الشعر הם הכריזו מלחמה נגד הקדוש ברוך הוא, אבל לא אמרו לו בוא לזירה. אמרו לו, לא רואה אותך בכלל ממטר. לא רואה אותך בכלל. אתה לא קיים בכלל. אתה נלחם נגד הקדוש ברוך הוא, מה קורה בסוף? אתם יודעים? פתאום נודע שפלוני לקה במחלה הקשה. פתאום נודע שפלוני הלך לו ככה. פתאום נודע שהוא נפל בממונו. פתאום התלבשו עליו השלטונות. פתאום כך, פתאום אחרת. אין דבר, זה לא בסתם. רק הקדוש ברוך הוא יש לו סבלנות, הוא מחכה, קוראים לזה ערך אפיים. אבל כתוב בגמרא, הקדוש ברוך הוא מעריך פה, אבל גובה בסוף. זה כמו קפיץ, יש קפיץ, קוראים לו ערך אפיים. תמתח, תמתח. אתה מותח את הקפיץ, מותח, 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 אבל יום אחד זה ישתחרר. כמה שמתחת, ככה יהיה כואב לך יותר. זה ישתחרר. אל תמתח, תשמע ממני, אל תמתח את הקפיץ יותר מדי, שלא ישתחרר עליך. יהודים יקרים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה לנו רע. הוא רוצה שיהיה לנו טוב, יש לו דרכים ישרות להשיג את הטוב. אז לא נחפש אותו בדרך אחרת.